זה תרגיל 4, נכון? מי בודק? מי סופר? תרגיל 4? תודה. יש לנו יחס חד מקמי x, x הוא אדם, ויש לנו יחס דו מקומי k, שאומר x מכיר את y. מה אנחנו רוצים להצרים? אנחנו רוצים להצרים טענה הבאה. כל אדם מכיר לפחות שתי אנשים. כל אדם מכיר לפחות שני אנשים. אוקיי. האדם הזה שמכיר שתי אנשים, תשימו לב חברים. האנשים האלה צריכים להיות שונים. אנחנו לא יכולים להגיד שמישהו מכיר את אותו בן אדם פעמיים, כן? אז בעצם מה שכתוב כאן, כל אדם מכיר לפחות שתי אנשים שונים, ואחד מהם זה יכול להיות הוא עצמו גם, יכול להיות שהוא מכיר את עצמו ועוד מישהו, זה בסדר. אוקיי? אז זאת טענה שאנחנו רוצים לייצרים. מה כאן כמעט? לכל. צורה ראשונה של הריסטה. לכל x, אם x אדם, אזי, הנה אתם רואים צורה ראשונה של הליסטה, x מכיר לפחות שני אנשים. זה צד ראשון. x הוא אדם, זה כאן, זה px. אז לכל x, x אדם, אזי הוא מכיר לפחות שתי אנשים. איך אפשר לתרגם את זה? איזה כמעט אתם רואים כאן? קיימים שתי אנשים, קיים y וקיים z, כך שהם אנשים, הם שונים ו-x מכיר אותם. נכון? נעשה את זה לאט לאט. קיים אדם, בואו נשאו, קיים אדם y, קיים אדם z, y קטן שונה מ-z, סליחה, ו-x מכיר y ו-z. משהו כזה. נכון? הרבה דברים כאן, אבל נעשה את זה לאט לאט. לאט, אבל בטוח. לכל x, x אדם, אז איזה כמעט אתם רואים כאן? קיים, נעשה רק קיים y. קיים, בים וגם. קיים y, כך ש-y אדם, y אדם. מכיוון שמדובר בלכמת קיים, צורה שלישית של אריסטה אומרת לנו כאן שכאן יהיו חיתוכים. מה עוד יש? וגם כל השאר. קיים אדם z, z שונה מ-y, x מכיר y ו-z. סוגר. יפה, מתקדמים. y אדם זה py. לכל x, px, חץ, קיים y, py, וגם עכשיו אנחנו צריכים לטפל בחבר האחרון. וואו, גם כאן יש כמעט. כמעט קיים, y וגם, לפי צורה שלישית של הליסטה. אז אני רושם את זה. קיים z, כך ש-z אדם, וגם צורה שלישית של הליסטה. y לא שווה ל-z, לא נכון ש-y שווה ל-z, וגם מכיר x, y, וגם, אין לי מקום, אני רושם את זה כאן, מכיר x, z. ואני סוגר את כל הסוגריים. חברים, זאת תשובה סופית. אתם רואים, זה יצא די ארוך. לכל x, x אדם, אזי קיים y, y אדם, וגם קיים z, כאן טעות. z אדם, וגם y לא שווה ל-z, וגם x מכיר את y, וגם x מכיר את z. זאת תשובה לכל דבר, זאת תשובה לשאלה. אוקיי? כאן יכולנו קצת לחסוך, ובשלב הזה יכולנו לרשום את שתי הקמטים בבת אחת.
קיים וואי וגם קיים זד ביחד. זה היה מפשט קצת. אז בואו נרשום, זאת תשובה א', תשובה ב', נוסחות שקולות, תשובה ב', אנחנו רושמים דבר הבא. לכל x, אם x הוא אדם, אזי קיים y, קיים z, ועכשיו, לפי צורה שלישית של אריסטו, אנחנו רושמים כל מה שכתוב כאן, אם וגם, אם חיתוך. y אדם, וגם z אדם, וגם x, סליחה, y שונה מ-z, שזה כמו לרשום y לא, לא נכון ש-y שווה ל-z, וגם מכיר x, y, וגם מכיר x, z. זהו, זאת תשובה ב. זה ברור? יפה. ודיברנו על אנשים, על חתולים, כלבים, אוכל. תרגיל אחרון, בואו נדבר על קבוצות. כן, ניתן כבוד למתמטיקה. קבוצות. תרגיל חמש. וזה תרגיל אחרון. תרגיל חמש. אוקיי. יש לנו יחס אונרי, Sx, שאומר x קבוצה. יש לנו יחס אונרי, Ix, שאומר x מספר שלם. יש לנו יחס אונרי, Nx, שאומר x מספר שלילי. ויש לנו יחס בינארי, שאנחנו נסמן אותו שייך, יחס שייך, שאומר X שייך ל-Y, זה יחס רגיל. בסדר? יש לנו ארבעה יחסים. בינארי, אונארי, אונארי, אונארי. מה אנחנו רוצים להצרים? אנחנו רוצים להצרים טענה הבאה, שאפשר להגדיר, הוא קיימת קבוצת מספרים טבעיים. קיימת קבוצת מספרים טבעיים. מה הם מספרים טבעיים? זה כולל אפס נעשה, בסדר? איך אנחנו יכולים לרשום כזאת נוסחה? מה קמת כאן? קיימת קבוצה, קיים. אז קודם כל, מה שאנחנו רוצים להגדיר, שקיים x, כך ש-x זה קבוצה, אבל לא כל קבוצה, אז יש פה המשך, וגם, למה וגם? כי זאת צורה שלישית של אריסטו. מה אנחנו רוצים להגיד כאן? x זה לא כל קבוצה שהיא. אנחנו רוצים להגיד שבקבוצה x יש רק ורק מספרים טבעיים. אז נשום את זה במילים. ב-x יש רק ורק מספרים טבעיים. אתם רואים? שוב פעם צורות אריסטו עוזרות לנו. הן מקלות על התרגום. אוקיי. איך אנחנו נגיד שב-X יש רק מספרים טבעיים. אנחנו נגיד את זה כך, שכל איבר ששייך ל-X הוא שלם אי שלילי, ואם איבר שייך ל-X, סליחה, ואם איבר הוא שלם אי שלילי, אזי הוא שייך ל-X. זה נגדיר לנו שב-X יש רק ורק מספרים אי שלילי. אז בעצם יש פה חיתוך של שתי דברים. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז קיים X, כך ש-X זה קבוצה. וגם, אנחנו רוצים להגיד שכל מספר E שלילי שלם שייך ל-X. לכל Y, נכון? לכל. אם Y הוא שלם וגם E שלילי, אזי, יש פה חץ, כי זאת צורה הראשונה של אריסטו, אזי Y שייך ל-X. זה חלק אחת
אחת החלק מרק ורק. כל מספר שלם שלי שייך ל-X, אבל עכשיו צריך גם להגיד שאם משהו שייך ל-X, אז הוא חייב להיות שלם משלילי, כלומר שאין ב-X איברים אחרים. זה חלק אחרון, אני אשום אותו כאן. וגם, לכל איבר Z, אם Z שייך ל-X, ושוב פעם, צורה הראשונה של הליסטה, אם Z שייך ל-X, אז מה אנחנו יודעים על Z? הוא חייב להיות שלם, וגם אי שלילי. מקווה שעם סוגריים אנחנו בסדר. הנה, הצלחנו את הטענה, קיימת קבוצה של מספרים טבעיים. אבל אם כאן אנחנו נעצור, אני רק אסכם את הכל. סיכום, תשובות בהצרנה בתחשיב היחסים לא פשוטות. הם דורשים הבנת חומר, הבנת צורת של אריסטו יכולה לעזור, והם דורשים פרקטיקה, תעשו תרגילים. ככל שתעשו יותר תרגילים, אני מאמין שיהיה לכם יותר קל. בסדר? אז כאן אנחנו נסיים, ותודה על הקשבה. כל טוב ולהתראות.